אחד הקשיים שעלולים להופיע בטיפול נפשי הוא כאשר המטפל מגיע עם גישה טיפולית נוקשה ומקובעת שאיננה מתאימה לפונה המסוים. המטפל יכול להיות מסוגל להרצות ברבים בצורה מרשימה ומשכנעת אודות גישתו לטיפול ומידת יעילותה והצלחתה. אבל ייתכן שהמטבע של הפונה המסוים לטיפול לא נמצא מתחת לפנס של הגישה הטיפולית של אותו מטפל. לדוגמה, אדם הפונה לטיפול בעקבות חרדה רבה אשר גורמת לו סבל. למטפל בגישה פסיכודינמית תהיה נטייה לגשת לדברים באופן מסוים. למטפל בגישת CBT תהיה נטייה לגשת לדברים בצורה שונה. ומטפל בגישה שלישית ייגש לדברים באופן אחר. צריך לפני הכל להכיר את האדם הפונה לטיפול, את העולם הפנימי הייחודי שלו ואת הנתונים האישיים הייחודיים שלו. הגישה הטיפולית צריכה להיות מותאמת לאותו אדם. אין גישה טיפולית אחת שמתאימה לכל האנשים הסובלים מחרדה. וכשמדברים על חרדה, היא נחווית בצורות שונות על ידי אנשים שונים. יש מי שאצלו מוקד החרדה כרוך במחשבות רבות, אשר צבועות בגוון חרדתי. ואותן מחשבות חוזרות אצלו שוב ושוב, ומפעילות את תחושת החרדה מבחינה רגשית, מבחינה גופנית ומבחינה התנהגותית. ייתכן אדם אחר, שאצלו הדגש בחוויית החרדה הוא דווקא גופני. החרדה אצלו מופיעה פתאום ללא מחשבות מקדימות, ומתבטאת בסימפטומים גופניים, והמחשבות החרדתיות המופיעות אצלו הן משניות לתחושות הגופניות, ועוסקות יותר בקושי להתמודד עם הסימפטומים הגופניים של החרדה. מטפל שיבוא מראש עם הנחת עבודה נוקשה, למשל שצריך לחפש את דפוסי החשיבה הבעייתיים בהווה שגורמים לחרדה, או שצריך לחפש אירוע טראומטי בעבר שאחראי לחרדה, או שצריך לחפש את הדינמיקה המשפחתית בילדות המוקדמת שהביאה לדפוס החרדתי וכדומה. אותו מטפל עלול לפספס את אותו אדם שהגיע לטיפול ואף לעורר אצלו התנגדות פנימית להמשך הטיפול. יכול לדוגמה לבוא מטפל בגישת CBT, טיפול קוגניטיבי התנהגותי, ולחפש את אותם דפוסי חשיבה בעייתיים שמפריעים לפונה החרדתי. וזאת בשעה שאותו פונה בכלל מרוכז וממוקד בסימפטומים הגופניים דרכם הוא חווה את החרדה. יכול לבוא מטפל שינסה לבדוק מה קרה לפונה בילדותו ומה טיבה של דינמיקת היחסים עם הוריו, וזאת בשעה שאותו פונה זקוק לטיפול במה שקורה כאן ועכשיו. במקרה אחר יכול לבוא מטפל שמאמין בגישת הכאן ועכשיו, ודווקא לגבי אותו פונה נכון יהיה לבדוק מה קרה בעבר ביחסים עם הדמויות המשמעותיות בחייו. כדאי מאוד למטפל להכיר גישות שונות לטיפול, אבל מעל הכל חשוב שתהיינה פתיחות וגמישות. כדאי למטפל להגיע לפגישות כמו לוח חלק, לצאת מנקודת הנחה שהוא לא יודע, ואז להקשיב היטב בצורה פתוחה, ללא קפיצות פזיזות למסקנות מוקדמות ונחרצות. חשוב לפעול כמטפל ממקום של ענווה, ממקום של מי שלא יודע ומברר היטב לגבי החוויה האישית הייחודית של הפונה, לגבי עולמו הפנימי הייחודי. לא לצאת מנקודת הנחה שאם הפונה נתן כותרת לחוויה שלו, כמו חרדה או דיכאון, אז אתה כמטפל חושב על מה זה חרדה או דיכאון בשבילך, איך אתה עצמך חווית או חווה את זה, מה היה במפגשים שלך עם פונים אחרים שסבלו מחרדה או מדיכאון, ואתה כבר בטוח שאתה מבין מה עובר על האדם שמולך, וכבר יודע מה לומר לו. החוויה שלו יכולה להיות מאוד שונה ממה שאתה מכיר,
וצריך מידה רבה של צניעות על מנת לפעול ממקום שבו המטפל מכיר בכך שהוא לא יודע ולא קופץ מהר מדי למסקנות פזיזות ושגויות. צריך סבלנות, צריך אורך רוח וצריך ענווה בתהליך שבו אתה מכיר ומתוודע בהדרגה לעולמו הייחודי של הפונה. צריך גם להיזהר מהשפעתן של דעות ואמונות אישיות של המטפל על התהליך. לא פעם יצא לי לשמוע פונים שונים אשר מתארים את אי ההבנה של מטפל קודם למצבם. לדוגמה, אנשים אשר חוו התעללות רגשית בתוך מערכת יחסים, התעללות מצד בן או בת הזוג, והמטפל הקודם לא הבין את הדינמיקה ההרסנית שהייתה בקשר המתעלל, ולעיתים אף הפנה כלפיהם אצבע מאשימה. או פונה שעבר סדנה חווייתית וחש שהפיק תובנות אישיות רבות לגבי עצמו מאותה סדנה, וכשביקש לעבוד על התכנים והתובנות שקיבל בסדנה עם המטפל שלו, נתקל ביחס מזלזל ומקטין מצד המטפל כלפי אותה סדנה וכלפי החוויות האישיות שלו ממנה, כיוון שלאותו מטפל שלא עבר בעצמו את אותה סדנה, הייתה דעה שלילית מוקדמת ומקובעת לגבי אופייה של אותה סדנה בעקבות מידע שטחי שקיבל בנושא. או פונים שהסגנון האישי שלהם נוטה להיות יותר מאופק מבחינה רגשית, יותר שכלתני, יותר משימתי, יותר מכוון לפעולה, יותר מחפש פתרונות פרקטיים. אותם פונים חוו לא פעם גישה שיפוטית ואף ביקורתית ולא מכבדת מצד המטפל או המטפלת על כך שאינם מחוברים רגשית. וזאת בשעה שאופן הביטוי הרגשי שלהם פשוט יתבטא באפיקים שונים מאלו שהמטפל או המטפלת ציפו. זה יכול לבוא לידי ביטוי לדוגמה בנושא של עיבוד אבל בעקבות מותו של אדם קרוב. יכולה להיות ציפייה מצד המטפל, אותה הוא יעביר לפונה באופן גלוי או סמוי. מסר המבטא את אמונתו וגישתו של המטפל. לפיהם עיבוד אבל נכון אמור להיות כרוך בביטוי רגשי, המתבטא בהכרח באופן מסוים, כמו לדבר הרבה על האובדן, לפרוק רגשות, לשפוך את הלב ולהזיל דמעה. ישנם פונים שדרך כזו אכן נכונה עבורם, אבל מן הראוי לכבד גם את מי שעיבוד האבל הנכון עבורו עובר בנתיב חלופי. מי שהדרך שלו להתמודד עם האבל היא דרך של עשייה למשל, דרך הכרוכה בהשקעה בפעילות כלשהי לשם הנצחתו והוקרתו של מי שהיה ואיננו. תפיסה לפיה יש צורה נכונה אחת לעיבוד אבל, בעוד שצורות אחרות לעיבוד אבל הן נחותות, לקויות ולא מספיק טובות, תפיסה כזו היא בעייתית לדעתי, ועלולה לשדר חוסר כבוד לדרך האישית הייחודית שבה אותו פונה בחר להתמודד עם האובדן ולהנציח את האדם היקר לו שאיננו עוד. אדם שחש שנכון עבורו להתמודד עם אבל באמצעות פעילות להנצחת יקירו ולהתמקד בפגישות עם המטפל בכך, אינו אמור לקבל מהמטפל מסר שהוא פחות מחובר לרגשותיו ואיזשהו לחץ סמוי או גלוי לדבר בצורה מסוימת, לשתף בצורה מסוימת ולבטא רגשות בצורה מסוימת שהיא נכונה בעיני אותו מטפל. המטפל אינו אמור ללחוץ על הפונה לטיפול להיכנס לתוך תבנית מסוימת שהמטפל יצר ולגרום לפונה לנסות לרצות את המטפל. המטפל אמור לעזור לאדם שפונה אליו להגיע לאמת הפנימית שלו, לאותנטיות שלו, של הפונה. המטפל אמור לכבד את הסגנון הייחודי של אותו פונה מסוים ולעבוד עמו בהתאם. הטיפול אמור להיות מותאם לצרכיו ולדמותו הייחודית של הפונה, ולא שהפונה יתאמץ להתאים את עצמו לדרכו ולגישתו של המטפל.
בדומה לחיית מקצועי אשר תופר את החליפה בהתאם למידותיו של האדם הפונה אליו, כך המטפל אמור לתפור את חליפת הטיפול בהתאם לפונה המסוים. כדאי שלמטפל יהיה ארגז כלים עשיר ומגוון, עם הבנה וידע לגבי שיטות טיפול שונות, שמרכיבים מהן יכולים להתאים לפונים שונים לטיפול במצבים שונים. חשוב שתהיה לו אפשרות להדליק פנסים שונים בהתאם לאזור האישי המדויק שבו יש לחפש אחר המטבע של אותו פונה. כמו כן, חשוב מאוד בעיניי שבארגז הכלים הזה יהיה בנוסף לכך גם ידע חווייתי והתנסותי של המטפל עצמו במדיטציה ובמיינדפולנס, שהמטפל יהיה בעצמו במגע עם השקט הפנימי שבו, עם המרחב הפנימי שבו, עם הצופה השקט שבו. זה לא אומר שהמטפל צריך לנסות ללחוץ ולשכנע את הפונה לטיפול לתרגל בעצמו מדיטציה או מיינדפולנס. יש לא מעט אנשים שהתחומים הללו אינם מדברים אליהם, ויש לכבד זאת. יחד עם זאת, אם המטפל עצמו נמצא במקום פנימי של כבוד לפונה, של שקט, של ענווה, של פתיחות, של הקשבה, של קבלה ושל חמלה, הדבר יכול להשפיע מאוד לטובה על איכות הפגישות ועל איכות הטיפול.